קהילה מופלאה ששמרה על יהדותה לאורך השנים בגולה כבר מימי בית ראשון ועד לימינו אנו. הקהילה הזאת, הקהילה האתיופית, לא פסקה מעולם להתגעגע לציון ולכסוף לשוב אליה יחד עם כל עם ישראל. אני רוצה להקריא את שיר החסידה מאת חיים איידיסיס. עפה <אף> חסידה לארץ ישראל כנפיים מניפה מעל הנילוס, אל ארץ רחוקה, מעבר להרים, שם בית ישראל יושבים ומצפים. חסידה, חסידה, צחורת צוואר, מה ראו עינייך? שירי לי סיפור, שותקת החסידה, אינה פוצה מקור, נשענת על רגלה ועוד מעט תחזור. היום, כ"ט בחשוון, 50 יום לאחר יום הכיפורים, מציינים את חידוש הברית. הקשר של העם הזה לריבונו של עולם. מקורו של יום זה הוא בספר נחמיה. וביום עשרים וארבעה לחודש הזה נאספו בני ישראל בצום ובשקים ואדמה עליהם. ויבדלו זרע ישראל מכל בני ניכר, ויעמדו ויתוודו על חטאיהם חת... ועוונות אבותיהם. ויקומו על עומדם ויקראו בספר תורת השם אלוהיהם רביעית היום ורביעית מתוודים ומשתחווים להשם אלוהיהם. יום זה מדמה את מעמד הר סיני בעלייה להר גבוה, אבנים על הגב כסמל לתענית, ובסופו הודיה גדולה לריבונו של עולם על חידוש הקשר והברית. זהו יום של חשבון נפש קהילתי המתרחש 50 יום לאחר יום הכיפורים, בו כל אחד עוסק בחשבונו הנפשי הפרטי.